יופי. גם לך יש מקום הילד? יופי. הנה. 1 ו2 ו3 ועוד אחד גבוה גבוה גבוה. למעלה, למעלה, וסביע קנינו למעלה, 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 וסביע קנינו למעלה. אתה יודע מה אנחנו נעשה עכשיו? עכשיו, הנה בוא תשב כאן מאוד מאוד יפה, רגע. הנה בוא נשב פה בכיסא הגבוה, וכל הילדים הם רוצים לברך אותך. רגע. כן, גם יהודה בהתאם. טוב, ביד ימין. רגע, אבל בקול. הנה נסדר את הכיפה. תברך אותו בקול. תביא אבא, עומר. אולי זה חנניה. שיהיה לך הרבה מצוות. מה אתה אומר אותו? שתהיה צדיק גדול. הוא לא שומע כי החתן מאוד קשה לו לשמוע כי יש ילדים שעושים קצת רעש. אמן. שתהיה אבא, אמן. שתהיה בחור, אמן. צדיק גדול. הרבה ילדים. אמן. מה אתה מברך אותו? מה? כהן גדול? אולי. מה אתה מברך אותו? אבא גדול, אמן. מה אתה מברך אותו ברוך? צדיק גדול, אמן. אבא, אמן. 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 מה אתה מברך אותו? שיהיה בבית? אמן. עכשיו אתה רוצה לחלק משהו לכל הילדים? כן? כל הילדים שבאו ולקחו אותך מאוד יפה.